שוב ערב טוב לכם, עמדת השידור באצטדיון טוטו טרנר, הפועל באר שבע מארחת את מכבי תל אביב. רושם עודי אמר, משחק העונה של הסתיו, אלופת המדינה בשנתיים האחרונות, מארחת את סגניתה בשנתיים האחרונות. הפועל באר שבע ומכבי תל אביב אולי עדיין לא מרשימות עד עכשיו, אבל הפוטנציאל בהחלט קיים, ואולי אולי הערב זה יתפוצץ על המגרש. בינדר בא לפינה הקצרה, רדי עכשיו יפציץ את העמוד, הוא מזעזע, ומכבי תל אביב ניצלת כאן מספיגה. איזו בעיטה של רדי. עכשיו אצילי, כדור טוב, יש שם עבירה עליו, ואכן אדלר זיהה את אותה עבירה שהייתה והוציא כרטיס צהוב. חתם עבד אל חמיד, כל אחד עושה משהו והשני מחזיר לו. אני לא ראיתי ב-20 דקות מימיי כל כך הרבה שינויי מערכים אחד פה, אחרי השני. יש פה עבירה ברורה על קיארטנסון מאחור. אל חמיד יקבל צהוב שני, בוודאי, בוודאי. זאת עבירה ששווה כרטיס צהוב, ובאר שבע עכשיו נפרדת מהבלם שלה. היא נשארת בעשרה שחקנים. שים לב, הוא מאבד את קיארטנסון ומושך אותו, וזה כרטיס צהוב. ועכשיו בלקמן פוגע. יש פה מרפק של בלקמן לאייבינדר, וצריך לראות את זה שוב. בואו נראה, אבל קודם את אצילי בועט מרחוק. דודו גורש קולט, ואנחנו רוצים לראות האם לבלקמן מגיע גם כרטיס. שימו לב לבלקמן ואייבינדר, שום דבר. כמה מכבי תל אביב לא מתואמת? כשבבין הוא המנהל המשחק של מכבי תל אביב, זה לא יכול. מכבי תל אביב ביתרון של שחקן, ומרגישה פחות נוח מהפועל באר שבע. נכון. בוא נראה אם וואקמה מרגיש נוח בבית שלו. מנסה לייצר משהו לבד. ריקה נושא טעות, וזה הולך פנימה, אבל בנבדל ברור. נבדל ברור. מליקסון. אבל וואקמה איבד כדור, לחץ. ראית? למרות שהוא איבד, הוא לחץ. תמי. וואקמה. שוב איינבינדר. לוואקמה. והנה לבאר שבע יש הזדמנות לכבוש. רדי בועט החוצה, אבל הפועל באר שבע לפחות מנסה לשחק לשער, למרות שהיא בנחיתות מספרית. לא שאנחנו אומרים חלילה שזה קשור אחד לשני, אבל הנה עומר אצילי עם הגבעה לקיארטנסון, וקורש עודף את זה לא מספיק חזק, זה עדיין ברחבה שלו. הכדור עכשיו מגיע לאופיר דוידזאדה שמחזיר את זה לאזור המסוכן, ואצילי נוגח החוצה, וזאת הייתה חצי דקה הכי מסוכנת של מכבי תל אביב בערב הזה. קודם כל, שאתה נותן שטח לעומר אצילי, אתה יכול להיענש. פשוט לשחק שכל הקהל שרואה בוז בכל נגיעה שלך בכדור, אבל אני בטוח שהוא היה מוכן לזה. עכשיו הוא הקמא. הולך על בעיטה וגם כובש! יאו! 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 היה שווה לחכות 8 מחזורים שטוני הוא הקמא. של חלוץ ענק. הפועל באר שבע 1, מכבי תל אביב 0. איזה שער גדול של וואקמה. איינבינדר עם כדור חכם לבן ביטון. עדיין ביטון. בן סער 2-0, הפועל באר שבע. עכשיו הם נראים כמו אלופים. הוא עלה מהספסל כי ברק בחר רצה שהוא יעזור לו לנצח, וזה בדיוק מה שבן סער עושה. הפועל באר שבע גדולה על מכבי תל אביב, גם כשהיא עם שחקן פחות. 2-0, ג'ורדי קרויף חוטף כאן מהלומה רצינית. יש פה אולי נבדל של בן סער? לא אולי, יש נבדל. והכדור הזה, הפועל באר שבע מקבל את שער, שאולי הכוונה צריך לפסול אותו. כדור טוב לאצילי, רק לשער, יופי של בעיטה, 2-1, השאלה אם זה לא מאוחר מדי. מכבי תל אביב כובשת בדקה 89, שער יוצא מן הכלל של עומר אצילי. למה רק עכשיו? למה רק עכשיו? זה בטח מה שגם כל אוהדי מכבי תל אביב שואלים את עצמם. אדלר עדיין לא שורק, עכשיו הוא שורק, והפועל באר שבע מנצחת את מכבי תל אביב.
וחוגגת כאילו היא זכתה באליפות שלישית ברציפות. זה לא המצב, אבל השמחה לגמרי מובנת.